תודה ושוב ערב טוב לכם. אנחנו כבר נכנסים לתוך חדרי ההלבשה המצוחצחים של בלומפילד יחד עם השופט זיו אדלר ועם שחקני שתי הקבוצות. הפועל תל אביב חוזרת לבלומפילד לשחק במשחק ביתי בבית אחרי שני משחקי רדיוס שאותה מריחה בנתניה, ואגב היא לקחה את מלוא 6 הנקודות בשני משחקי הרדיוס. ואם אנחנו מסתכלים על המאזן של הפועל תל אביב העונה בבלומפילד המחודש, 9 משחקים, 8 מהם כמארחת, 1 כאורחת, ורק 2 ניצחונות ב9 משחקים. אבל זה עדיין הרבה יותר טוב מהמאזן של הפועל חיפה, שהפעם האחרונה שהיא ניצחה באצטדיון בלומפילד היה לפני 9 שנים. היא ביקרה כאן פעם אחת העונה והפסידה 0-3 למכבי תל אביב. ערב טוב מוטי. ערב טוב רמי. כשהפועל תל אביב התחילה את הריצה שלה של 5 המשחקים ללא חמישה למעשה זה 6 משחקים ללא הפסד, הפועל חיפה הייתה במקום החמישי, המקום שאותו הפועל תל אביב תופסת היום. הפועל חיפה עם נסיגה מסוימת מוצאת את עצמה היום במקום השמיני. למעשה יש כאן קרב על הפלייאוף העליון. כן, בהחלט יש פה קרב על הפלייאוף העליון, כי יש פה קרב בין קבוצה שנמצאת במומנטום טוב לקבוצה שבעצם מתחילת העונה לא מצליחה לשמור על יציבות. אבל אני חושב שלמרות העובדה שהפועל נמצאת במומנטום טוב והפועל חיפה כל הזמן בעליות וירידות, הפערים בין הקבוצות הם לא גדולים, ואם הפועל חיפה תהיה היום ביום של העלייה, המשחק הזה הוא בהחלט שקול ופתוח. כך נראה ההרכב של הפועל תל אביב. כאמור יש ציפייה לראות את בוזגלו, אבל בוודאי כנראה נראה אותו במהלך. חזר אחרי 2.5 שהוא היה בחוץ, נכנס בשבוע שעבר, השפיע על המשחק, נכנס, הוביל את הקבוצה עם 4 איומים לשער, 3 מסירות מפתח ושער ניצחון. בהחלט כוח על הספסל, אבל הפועל תל אביב גם היום ברשצקי בתקופה טובה, אלטמן בתקופה מצוינת, וספירובסקי בקישור מצוין, ואני מאוד אוהב את השחקן הצעיר שי אייזן שנראה נהדר במשחקים שלו. הפועל תל אביב כרגלה שולחת 3 ילדים ממערך הילדים והנערים שלה כדי לתת את הכדור לשופט המשחק זיו אדלר. האיש שינהל את הניידת של עבר הוא ארז פפיר, וזה הזמן להזכיר לכם שהמעורבות של עבר תהיה בשערים, פנדלים, כרטיסים אדומים וטעויות בזיהוי השחקן. הפועל חיפה חזקה מאוד בין הקורות, חלשה מאוד כאשר מדובר בלכבוש שערים בחוץ, הכי חלשה בליגה, ואולי בשביל זה סילבסטר כאן כדי כן. לעזור. סילבסטר היום בחוד, צריך לקבל עזרה מקניוק, מזמיר, מפדידה שהוא שחקן שיודע לאיים על השער, קישור של טפוקו ופרנסיסקו ג'וניור, צריך להחזיק את מרכז ההגנה, לעזור להגנה. הפועל חיפה תשחק היום בשחור מול הלבנים אדומים של הפועל תל אביב. גידי קניוק ליד כדור הפתיחה, והאיש הזה עם שריקת הפתיחה זה יבד לה. ברושת טפוקו, רושטיין, משחק ליגה שלישי שלו במדעי הפועל חיפה מאז שחזר מתאילנד. שוב סי רושטיין, ובין הקורות של הפועל חיפה יסמין בוריץ' שהחודש תחגוג את יום הולדתו ה-33. טפוקו, ננסה סילבסטר להגיע, ליפלינגר,
הפועל תל אביב הייתה עם ניצחון בודד בתשעה משחקים עד שהגיע. מאז שהוא כאן 11 משחקים, 7 ניצחונות. וזה בפירוש סיפור הצלחה. כמה טוב לראות את הצבא האדום הזה, וכמה טוב לראות את הפועל תל אביב בחזרה בצמרת. ובעונה שמכבי חיפה משתדרגת ומגרדת את המקום הראשון, לא כל כך היום, בעונה שביתר ירושלים משתדרגת, זאת אומרת שגם הפועל תל אביב נמצאת גבוה. לא יהיו הפתעות, אנחנו כבר חושבים על פלייאוף עליון מדליק. הרבה שנים לא היה לנו פלייאוף עליון עם כל הגדולות בפנים. אבל הפועל תל אביב, כדי להישאר גדולה, צריכה להוכיח את עצמה היום ולא ליפול מול הפועל חיפה. מספר 29, שי אייזן בן ה-19, משחק שביעי ברציפות שהוא פותח בהפועל. ארוך של ניר לקס. שוב סירו שטיין. שפט נותן יתרון. עכשיו הוא שורק לעבירה. אייזן צריך למצוא את אלטמן בכדור עומק. שצקי מגיע, אבל הכדור הזה חזק מדי, לא עובר את הקו, אבל מגיע בסופו של דבר לשחקן יריב, וזה יחוץ להפועל תל אביב. איתן כהן שצקי מתפנה בצד שמאל שלו, מקבל כדור של ברשצקי לתוך הרחבה, והיה כאן שיתוף פעולה יפה בין מייקל אולאה, כן, הניגרי הצעיר, וברשצקי. נגיעה יפה הייתה שם קודם בכדור. שתי דקות אחרונות שהפועל מתעוררת, היא פתחה ככה מנומנמת, ועכשיו באות התקפות טובות. לא טוב לעידן כהן המגן הימני, הוא לא ספג מכה משחקן, הוא פשוט נפל לא טוב. על היד או על הוא חזק, עידן כהן. אם אין פה משהו מאוד חמור אלא משהו רק כואב, הוא ידע להתגבר על הכאב. בינתיים פועל מתכננת את הכדור החופשי. מחפש את השחקן הפנוי שצקי,
שומר על הכדור, עובר את האיש שלו, וכדור לא רע לתוך הרחבה. הפועל חיפה צריכה להביא את זה בחשבון, היו כבר פעמיים, אולי אפילו שלוש פעמים של כדורים כאלה של הפועל תל אביב שיכולים לגרום לקריצה של סילבס ביי. הפועל מבקשת להחזיר את איתן כהן ומקבלת את האישור. עבד מלול את הפקול איתי מדי בתגובה שלו, הזדמנות להפועל תל אביב שמצועדת במספר לא קטן של שחקנים סמוך מאוד לרחבת ה-16, עכשיו הם גם נכנסים לרחבת ה-16, והכדור הולך לעמוד, והריבאונד אל הידיים של בוריץ'. קלינגר יודע מה שהוא עושה כשהוא תופס את הראש, היה רשום שער על ההתקפה הזאת. כן, אלטמן, לא סתם הוא נבחר פה כדורגלן החודש האחרון, היה לו חודש נהדר, וזאת ההמשכיות. הוא אוהב לשחק בצד שמאל ולחתוך פנימה ואז לבעוט ברגל ימין כמו שהוא עשה. חוסר מזל שלו, הרבה מזל להפועל חיפה. הנה כאן החיתוך לאמצע והביתה החדה לפינה הרחוקה. ברשצקי עם הריבאונד, לא יודע אם הוא לא היה בנבדל, צריך לבדוק את זה שוב. גם לא היה שער, כך שזה כרגע לא כל כך משנה. אבל הפועל תל אביב מתחילה להשתלט על המשחק הזה ותוקפת ושולטת במרכז. אלטמן כבש בשני המשחקים האחרונים שלו בבלומפילד. אייזן. כדור הזה הולך אל ברשצקי. ומכאן החוצה. פועל תל אביב כאמור מגיע לכאן עם 5 ניצחונות ליגה רצופים. בפעם האחרונה שהיא ניצחה ב6 משחקי ליגה רצופים, זה היה לפני 9 שנים. פועל תל אביב סיימה אז כסגנית האלופה. ספירובסקי איכשהו הצליח לשמור על הכדור. עוד התנהלות יפה מאוד של הפועל תל אביב, ועכשיו זהו איתן כהן. סילבסטר יקום, לא קרה שום דבר. שקרה עבירה לזכותו בצדק. כאן בכדור הארוך הזה, דחיפה מאחור של רז שלמה. הפועל חיפה צריכה להגיד תודה שסוף סוף היא קיבלה פה איזו עבירה שנותנת לה את האפשרות בכלל לגעת בכדור, כי בדקות האחרונות הם רדפו אחרי השחקנים של הפועל בלי להיות מעורבים בכלל במשחק. פתיחה לא טובה בינתיים של הפועל חיפה. דור שער של פירסמן. חיפה מנסה להחזיר לעצמה את השליטה במרכז השדה, ואולי אפילו להגיע ולשאול את ג'רפי מה שלמה. אולן. כדור של פדידה, משחרר קצת את הלחץ.
זה נראה טוב מבחינת הפועל חיפה. וזה נראה עוד יותר טוב כשזה נכנס. מדהים. 10 דקות ראשונות, הפועל תל אביב שוכבת על השער של הפועל חיפה, והפועל חיפה בהתקפה האמיתית הראשונה עושה את ה-1-0 של סילבסטר. ולא רק שהיא עושה את ה-1-0 של סילבסטר, גם סילבסטר אפילו לא בא, תשים לב, הוא לא החליט אם הוא בועט או עוצר, הכדור פוגע לו בירך ונכנס לשער, ג'ירפי קצת חלם, תשים לב, הנה הרמה, אתה רואה, עם הירך, עם הש... הנה, כן, פשוט פוגע לו בברך, לא היה מוכן, אבל הוא מניח את הכדור בקלות, וג'ירפי מופתע פה, חצי ברך. מ-1-0 משום מקום להפועל חיפה, אבל זה כדורגל. וזה מה שיהפוך את המשחק הזה עכשיו למעניין יותר. בחלון העברות של העונה שעברה, כאשר סילבסטר עבר מביתר ירושלים לבני יהודה, הוא כבש בשני המשחקים הראשונים שלו לבני יהודה. זה בדיוק מה שהוא עושה. העונה עובר בחלון העברות, שני שערים רצופים, ואם את השער במשחק הקודם הוא כבש מהספסל, הפעם הוא פותח, ומה יש לעבר לומר לנו? שהוא שמח מהשער. תראה, סילבסטר עבר מביתר ירושלים לבני יהודה, ואני שאלתי את עצמי למה. ובסוף העונה לא חזר לבני יהודה, ושוב שאלתי למה. הוא הלך השנה לאשדוד, ועכשיו גם אשדוד שחררה אותו. וכשהוא הלך לאשדוד לא שאלת למה? גם שאלתי למה. אז ארבע קושיות כבר. כן, למה? הנה, הוא יודע לתת גולים, ושלוש קבוצות ויתרו עליו. שלוש קבוצות שלדעתי הוא יכל לעזור להם. סילבסטר מגיע ברכה, מחר הוא יציין את יום הולדתו ה-31. איזה ספתח נפלא יש לו במדעי הקבוצה החדשה שלו, הפועל חיפה. 1-0. אגב, גם בשבוע שעבר הפועל תל אביב נקלעה לפיגור מול הפועל כפר סבא, ואחר כך עשתה את המהפך, כך שמבחינה הפועל תל אביב זה לא משהו שעכשיו היא צריכה לצאת מהמשחק, להפך. רק בשני המשחקים נגד כפר סבא הפועל תל אביב עשתה מהפך, ביתר המשחקים שבהם היא ספגה ראשונה היא לא כל כך הצליחה לעשות מהפך, חלק מהם היא אפילו הובסה, אבל אנחנו בשלב מאוד מוקדם של המשחק. הפועל חיפה שכמעט ולא כובשת במשחקי החוץ. עלה כאן ל-1-0. למעשה, מאז השער שכבש מהרן ללה באשדוד, פועל חיפה שיחקה 8.5 שעות במשחקי חוץ מבלי לכבוש שער שדה. שני השערים היחידים שהיא כבשה בזמן הזה היו שני פנדלים. אבל עכשיו, איך אמרת, עם הירך? ירך, עם הברך, איכשהו, אבל זה בפנים. הנה החדשות הרעות להפועל תל אביב. בפעם האחרונה שהפועל חיפה עלתה ליתרון 1-0, כבשה את השער הראשון במשחק והפסידה, זה היה לפני שנתיים. העונה הזה קרה לה 7 פעמים שהיא כבשה את השער הראשון, 6 פעמים היא ניצחה, רק נגד אשדוד היא השמיטה את היתרון בתיקו אחת. אבל נראה מה החבר'ה של קלינגר יכולים לעשות ב-75 הדקות שנותרו. סגירובסקי, ניקולה גולן סרבי מתבקש על ידי השופט להועיל בטובו ולהוציא את הכדור. אחד
ז'בוטינסקי אוהב את הכדורים האלה, אבל הוא אוהב עוד יותר כשהם מגיעים לו לרגל. לעצור וזמיר חוטף את הכדור הזה, אבל נאלץ להעט את הקצב ולבקש מהחברים שלו לעזור לו במשחק קצת יותר מסודר. 0-2. קניוק עולה פה מצד ימין, כל הזמן בורח לצד, מקבל את הכדורים, ואז חסר בעצם חלוץ באמצע. אני חושב שהוא צריך לשמור יותר על המקום שלו באזור הרחבה, במרכז הרחבה. הוא צריך להיות שחקן המטרה שם ולא בצדדים, והנטייה הזאת שלו כל הזמן לברוח הצידה משאירה את מרכז ההתקפה של הפועל בלי שחקן. עולה עם היד, אבל נמנע מלגעת בכדור. שופט נותן יתרון, עולה. אבל שוב, תראה לאן עולה הולך, והוא עכשיו אמור להרים לברשצקי. זה צריך להיות הפוך, זה צריך שברשצקי ואלטמן יעשו את הבריחות לצדדים. הפועל מנסה ללכת דרך האמצע הצפוף של הפועל חיפה. זמיר מנסה לצאת, אבל נתקל שם בהתנגדות. לקס עם הכדור, והנה עולה, הוא שוויון! הוא שמע אותך מוטי, ופתאום הוא אומר, מה יש לי לעשות בצד שמאל? נכנס לאמצע, מקבל כדור אחת אחת. זה המקום שהוא צריך להיות, חלוץ המטרה של הפועל. הוא צריך להיות במרכז ההתקפה, לקבל את הכדור. אם הוא בכלל שמאלי, הוא עושה את השער בימין. עד עכשיו לא ראיתי אותו חוץ מפעם אחת מצליח לשחרר בעיטה טובה בשמאל, אבל בימין עכשיו הוא עושה את זה כמו שצריך. וסילבס כועס בצדק, הכדור היה ברגליים של שחקני הפועל חיפה, הם איבדו אותו בכזאת כלילות וגרמו לשער הזה. שים לב, במהלך הקודם זה קרה, והנה כאן הבריחה מאחורי משפטי. יותר מדי בקלות הוא מקבל את הכדור, סגירה לא טובה, והוא עושה את זה יפה. עצירה אחת על החזה וביתה טובה לפינה הפוקה. מוטי, שני שערים ב-19 דקות, זה לא, אנחנו מתקדמים. הם קודם אמרו שאנחנו הבטחנו הרבה שערים, אבל לא הבטחנו, אבל יצא. יצא שבסדר, כאילו הבטחנו. יש כאן בדיקה. יש כאן נבדל. בוא נראה אם אפשר עוד פעם. לפני שאנחנו... פה נראה לי שזה הולך להיפסל השער הזה. כן, כן. זה נראה כמו אופסייד. עולה בוודאי מאוד מתוסכל, ומשפטי די שמח, שלא לדבר על קלינגר, שאת התגובה שלו אנחנו יודעים.
חבר'ה, זה לוקח יותר מדי זמן. בזווית הזאת זה נראה נדל. אלי ספיר בניידת עבר. זיו אדלר, השופט הראשי. כן שער. ואנחנו עדיין ב-1-0 להפועל חיפה. אני חושב שלא היה הרבה מה להתלבט כאן מוטי. היה נבדל, כן, אתה יודע, נבדל, נכון, אבל אתה יודע, הוא כל כך צמוד שזה... צריך לבדוק ולבדוק ולבדוק, והפועל חסרת מזל בעניין הזה, גם בשבוע שעבר נגד כפר סבא, נדמה לי שפעמיים או אולי אפילו שלוש פעמים ביטלו לה שערים ובסוף היא ניצחה. טוב, כאן מקום להזכיר שזה לא הפאר שמבטל, אלא השחקן עצמו שנמצא בנבדל. ואנחנו שואלים אתכם, כרגיל, עוד מעט נשאל אתכם את השאלה, האם החלטת השופט נכונה? אתם תקבעו ותוכלו לזכות בפרסים. השופט לא ראה את המהלך? הוא כנראה לא יודע כמה פשוט לקנות משקפיים. iOptics, COIL. עשרים ושלוש דקות במשחק המסקרן הזה בליגת הבורסה לניירות ערך, משחק שממשיך את המחזור ה-21 שהתחיל אי שם ביום רביעי. אני אזכיר לכם, יש עוד משחק מחזור ליגה השלם באמצע השבוע, וכמובן עוד מחזור בסוף השבוע הבא. רושטן כל חיפה מעודדת מהפסילת השער, תנסה ללכת על עוד אחד, קניוק עם הכדור החופשי. הוא מגיע, מוריד את זה, אבל הוא יכול לחזור בשקט למרכז השדה. כדור מסוכן מאוד של כהן, כמעט וחוטף אותו. עכשיו באה חטיפת הכדור של הפועל חיפה. הפועל תל אביב צריכה להרחיק את הכדור כמה שיותר מהר וכמה שיותר רחוק, וזה מה שהיא עושה. גולה לא מגיע כדי להמשיך את ההתקפה הזאת. ג'רפי. יום חמישי, רבע גמר גביע ספרדי, ריאל מדריד נגד סוסיאדה, ומיד אחר כך משחק קשה מאוד של ברצלונה שנוסעת לבילבאו, גם כן רבע גמר הגביע הספרדי. לקס פועל חיפה, השלישייה הקדמית של הקניוק, סילבסטר וזמיר נורא רחוקה מההגנה ומשלושת הקשרים, ובגלל זה הם לא יוצאים מספיק מסודר, הם מנסים לצאת בכדורים ארוכים, צריכים להיות קצת יותר קרובים, למרות שבדקות האחרונות הם הרגיעו את הפועל ששלטה לחלוטין במשחק. אני
עוד כדור שלח בקיבוץ סילבסטר ולא הגיע אליו. קניוק לא מדויק, מקבל החלטות לא נכונות. ללקס, מגיעה של ספירובסקי, ברשצקי ממשיך את התנופה, מקבל את הכדור בחזרה מעולה, הפועל תל אביב מעבירה את ניסיון התקיפה שלה לצד שמאל. של עולה, הוא מנסה לבעוט מרחוק אבל הוא לא מצליח להפתיע יסמין בוריץ'. מייקל עולה, ניגרי בין ה-22, משחק ליגה רביעי מאז הגיע מסין. הגיע מסין, זה וייטנאם הוא שחק? אני חושב שווייטנאם. אני מאוד מקווה שהגיע מווייטנאם ולא מסין. כלכלית, הייתי בשבילו מעדיף שיחזור מסין, בריאותית מווייטנאם. דקות, הפועל תל אביב חזרה לשלוט במשחק, אבל הפועל חיפה עם היציאות הבודדות שלה מאוד מאוד מטרידה את קלינגר. זה הזמן להזכיר לכם ששערים 4 ו-5 סגורים היום בגלל העונש שהוטל על הפועל תל אביב עקב אירועי הדרבי. שממולנו נציגות יוצאת מן הכלל של אוהדי הפועל תל אביב, למה לא? האוהדים של הפועל תל אביב תמיד באים במספרים גבוהים, בוודאי ובוודאי אחרי הצלחה של 5 ניצחונות רצופים. יש לנו קבוצה קטנה של אוהדי הפועל חיפה שהרגע הכי משמח שלהם השבת היה הרגע שבו הם שמרו על השער של כפר סבא וסמי אופן. הרגע יש להם היום 6 נקודות. לא מצליחה הפועל חיפה להיכנס למשחק גם עכשיו כשהיא מובילה 1-0 והכדור אצלה והיא צריכה להיות יותר רגועה ויותר שקטה ולשחק בשקט, היא מאבדת את הכדור בקלות ומהר מדי. בזמן ההרמה עולה, הולך ברגל מאזור הקרן פנימה לרחבה. אתם מתבקשים לבחור את השחקן המצטיין על ידי כניסה לאתר ספורט אחת ציורי. הופה הופה, הבאנו לכם את אירופה. קדימה סאנש, מתקדמים כעדו. ו...
טריפל מיקס, לערב ספורט מושלם, רק בפיצת. 1-750-60-70. וחמש, זוהי השנה האחרונה שבה הפועל חיפה ניצחה את הפועל תל אביב בחוץ. מאז 10 משחקי חוץ של הפועל חיפה מול הפועל תל אביב ללא ניצחון. אבו עבד נתקל שם בסילבסטר. מוריד את הכדור, ניסיון של אלטמן לעבור, ויש כאן עבירה. צעק הייץ יפה מאוד, מלחמה של פירסמן עולה שוב תקוע בפינה, פירסמן שם, כדור רוחב, זה אפילו לא כדור רוחב, זה כדור ישר לשוער. משחק של הפועל דאח, הוא דאח כי ברשצקי שוב מחוץ לעניינים, כי אלטמן מחוץ לעניינים, כי ספירובסקי לא מספיק במשחק, וזה השחקנים שצריכים לדחוף את החלק הקדמי של הפועל לכיוון השער של הפועל חיפה, והם לא עושים את זה בדקות האלה. השער של סילבסטר הוא השער הראשון שהפועל חיפה כובשת במחצית הראשונה אחרי 7 מחזורים. 7 מחזורים רצופים, הפועל חיפה לא מצא את הרשת במחצית הראשונה. וזה מקביל לאותם 7 משחקי ליגה האחרונים שבהם הפועל חיפה השיגה ניצחון אחד בלבד. וגם עכשיו, זה לא שהפועל חיפה טובה, היא לא משחקת טוב, היא פשוט גנבה גול במקרה. שצקי פירסמן, הכוונה הייתה טובה, הביצוע פירסמן תעבוד עליו באימונים. מחר בליגה, ליגת הבורסה לניירות ערך, ביתר ירושלים נגד בני יהודה, גם כן משחק שממשיך את המחזור ה-21. שהוא יוצא מזה. עכשיו להפועל חסר שחקן בצד ימין, ולכן הכדור הולך לשום מקום. זמיר, והאיש שהיה חסר בצד ימין, עידן כהן, מנסה לשום אותו, נתן זהו טפוקו. סילבסטר, סילבסטר לא מגיע לריבאונד, והפועל תל אביב מתקשה להרחיק את הכדור הזה, אבל בסופו של דבר שריקה לנגיעת יד, שריקה לנגיעת יד של קניוק. Thank you.
שומעים כל הזמן שריקות, אתם לא טועים. יש כמה חברים משרוקיות ביציאה. כל עוד זה לא מפריע לשופט אדלר, זה לא מפריע גם לנו. תשע דקות להפסקה. עוד ניסיון של הפועל תל אביב להגיע קרוב לבוריץ'. ועוד עבירה שם בקצה הרחוק של המגרש על פירסמן. עבירה שבעטיה קניוק מקבל את הכרטיס הצהוב, וזהו צהוב חמישי לקניוק שלא ישחק בשבת, נדמה לי של הפועל חיפה יש את מכבי תל אביב. הוא ישחק במחזור אמצע השבוע, אבל במחזור אחריו, בשבת, אם אני לא טועה, זה הפועל חיפה נגד מכבי תל אביב, קניוק יפספס את זה. השחקן המנצח של החודש, מי הוא? אתם נכנסים לספורט אחת COL וזוכים. רוצים פנסיה כמו שלי? בואו לפגישה עם היועצים הפנסיונים של בנק הפועלים. מזמינים וצוברים מקוינס בכל משלוח. שלמות זה לזהות שהשוער רחוק מהשער ולהפקיע מחצי מגרש. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. אלטמן נותן לכדור הזה לצאת לקרן. עבד מגיע. ספירובסקי מגיע. יציאה של שוער הפועל חיפה. כהן מחזיר. עכשיו הזדמנות להפועל חיפה לצאת. זמיר, איזה עם טעות. היסוס של חלקיק שנייה. איזה טעות של הפועל חיפה, איזה הזדמנות. הם יכלו לנצל, עידן כהן לא עשה חכם בכדור הארוך שלו, הם יצאו 4-1 ולא הצליחו להפוך את זה להזדמנות. פשוט לא טובים, הפועל חיפה פשוט משחקת לא טוב, לא מצליחה לבנות ההתקפות בצורה נכונה. למזלה הפועל תל אביב גם מנומנמת, משחקת מדי לאט, החלק הקדמי שלה נרפה מדי. יצחק לא מצליח להתרומם, הקצב שלו גם יותר מדי איטי, משחק הרבה יותר מהר. סירושטיין, כדור לא מדויק. כהן, גם הוא לא מדויק. ג'וניור, פירסמן, שופט נותן להפועל חיפה להמשיך, לא ראה כאן עבירה. הכדור הזה לוקח ג'רפי. ניסיון של סער פדידה. יש לו בעיתות טובות, בעיתות חזקות. גם סער פדידה משחק עם חמישה צהובים. הוא לא ישחק במחזור אמצע השבוע, אבל כן יחזור למשחק נגד מכבי תל אביב. והשופט עוצר את ההתלהבות הזאת של הפועל חיפה. הייתה שם עבירה. של פרנסיסקו ג'וניור, שאגב אם הוא יקבל כאן צהוב היום גם הוא לא ישחק נגד מכבי תל אביב. פרנסיסקו ג'וניור, ספירובסקי, רצקי רוצה את הכדור בחזרה,
עולה צריך להעביר כדור לא רע וזה אומר שהפועל תל אביב תלך לקרן בעדיבותו של סירושטיין סבירובסקי שכבש במשחק האחרון כאן נגד רענן הצוות הוא זה שיקח את כדור הקרן זה היה קרוב אני הסתכלתי על אלטמן ועל הניסיון שלו להגיע לכדור אבל תראו הכניסה רז שלמה משחק ראש מצוין לבלם הצעיר הזה יודע גם להתמקם נכון גם ככה להתגנב בין שחקני ההגנה יש לו ניתוג מצוין והוא יודע להפקיע שערים בראש במקרה הזה זאת החמצה מאוד מאוד גדולה זה משני מטר, שלושה מטר לבד היה חייב להשוות יש לו שער לרז שלמה במשחק נגד בני יהודה העונה הפועל תל אביב תשלם ביוקר על איבודי הכדור האלה אם הפועל חיפה תדע איך לנצל אותם ובינתיים זה נראה טוב ובסופו של דבר יש מי שיתקן הפועל תל אביב מתנהלת באיטיות ובחוסר אחריות בניסיון היציאה שלה הזה להתקפה איך אמרת אם היא תדע לנצל את העיבודי כדור והפועל חיפה לא יודעת לנצל כי אם מישהו היה קצת יותר טוב פה היום נגד הפועל תל אביב היה כבר עושה מזה 2-3-0 מזמן בדקות ה-20 דקות האחרונות אין הפועל תל אביב חדידה עם כדור טוב לצד ימין סילבסטר נכנס פנימה רוצה את הכדור אבל שלמה שם את הרגל ומחליק את זה האיש הזה ראה שלמה השחקן היחיד בהפועל תל אביב שלא החסיר דקה בליגה מתחילת העונה קרן של קניוק הכדור הולך אל העמוד נגיעונת של טפוקו והפועל תל אביב ניצלת כאן משפטי הנגיחה השנייה, הנגיחה הראשונה של טפוקו מחליק את הכדור מצוין לאחור ואז מגיע משפטי לא, אתה יודע מה? טפוקו לא הצליח לגעת בכדור אבל הוא עובר לו מעל הראש ומשפטי כמעט עושה הוא עבר לו בשביל של השיער זה כן ובשתי הקרנות האחרונות אחת בכל צד החמצות גדולות פעם של רז שלמה שיכל להשוות ועכשיו של משפטי שנגח קצת יותר קשה כי הוא היה תחת לחץ הוא היה כל כך חופשי כמו רז שלמה שתי דקות של תוספת זמן ואפילו הצווחות של הקרוז לא מצליחות להעיר את שחקני הפועל תל אביב שרושמים עוד עיבוד עד עכשיו לא יודעים אם הוא שרק לעבירה טובת חיפה או טובת תל אביב. לא מספיק שהוא יודע. הוא צריך להגיד לשחקנים. עכשיו הוא אמר להם. כן. אז הפועל חיפה תיכנס לדקה האחרונה של תוספת הזמן, כשהכדור שלה, סילבסטר זוכה לשמירה. ואף אחד מהשחקנים האחרים של הפועל חיפה, כולל סירושטיין הגבוה, לא מצליחים להגיע לכדור.
סבירובסקי. עולה, מוריד את הכדור ומאבד אותו, נלחם עליו, זוכה בו, ושוב איבוד כדור. מלול לוקח, מלול מאבד. זה מדהים, השחקן הראשון שחוטף את הכדור גם מאבד אותו בשני הצדדים. או, במילה אחת, בלגן. וזהו, שריקת הסיום, שער נדיר של הפועל חיפה בחוץ, ושער שוויון של החבר'ה של ניר קלינגר שנפסל בגלל נבדל מוצדק. הפועל פתחת את המשחק לא רע בכלל, הייתה נראית טוב בדקות הראשונות. ניסתה כמה פעמים להם על השער, אז מגיע שער מקרי לחלוטין של הפועל חיפה, והמחצית הראשונה לא מצליחה להתעלות לרמת כדורגל מספיק טובה. הפועל תל אביב נעלמה, הפועל חיפה לא הייתה טובה לאורך כל המחצית, היא מובילה במקרה. הפועל תל אביב מגיעה למשחק הזה אחרי סדרה של 8 משחקים רצופים בכל המסגרות ללא הפסד. האם כאן זה יעצר? או האם הלבנים אדומים של קלינגר יצליחו לפחות להשוות במחצית השנייה? אנחנו כאן כדי לראות, לצלם, לשדר ולספר. לא נעשה שינוי במחצית, מה שקצת מפתיע, כי הפועל תל אביב סיימה את המחצית הראשונה בצורה לא טובה. רבע שעה, 20 דקות אחרונות, היא נעלמה לגמרי מהמשחק. דיברנו על זה שבשבוע שעבר בוזגלו נכנס בדקה 53 ומאוד השפיע על המשחק, גם קבע שער ניצחון וגם עשה עוד דברים יפים, ואם הוא שיחק בשבוע שעבר מדקה 53 אני לא חושב שצריכה להיות לו בעיה לשחק היום מהדקה 46, אבל כנראה שקלינגר עדיין מחכה לראות איך המשחק התפתח עכשיו בתחילת המחצית השנייה. וחוץ מבוזגלו, חוץ מבוזגלו יש גם את הזר, את פיליפה רודריגז, עוד שחקן שיכול אולי לעזור בחלק ההתקפי, גם רס כהן, דני גרופר ששיחק לא מעט, אבל בוזגלו ורודריגז אמורים להיות האנשים המרכזיים. בהנחה שבוזגלו הוא באמת בוזגלו, הוא באמת בכושר, הוא באמת חוזר. שוב, שבוע שעבר הוא נכנס, הוא 7 דקות אחרי שהוא נכנס הוא כבר כבש, וציינתי קודם, היו לו גם 4 מסירות מפתח, כדורים טובים שהוא נתן. זמיר להפועל חיפה נלחץ. 4 איומים לשער ו3 מסירות מפתח, זה מה שהיה לבוזר. אנחנו רוצים לשמוע את נטע, מה חדש? חיים סילבס מרוצה דווקא מהמחצית הראשונה, הוא מאוד לא אהב את עיבודי הכדור השטותיים, אבל בהפועל חיפה אומרים, אנחנו לא רוצים להוריד לשחקנים את הביטחון, אז לא נתנו על כך את הדגש, בטח שאנחנו ביתרון, ומבקש מהשחקנים הרבה יותר אגרסיביות במחצית השנייה. ומה חדש את שכר הענן? אז ניר קלינגר מבקש מהשחקנים שלו הרבה יותר אגרסיביות, להניע את הכדור באמצע הרבה יותר מהר, ומבקש משחקני הקישור להצטרף לחלק הקדמי. דיברתם על אופציה אפשרית לחילוף, גם רודריגז וגם בוזגלו עשו חימום במהלך המחצית. בוא נראה מה קרה לג'וניור, הוא זה שהולך עם התנועה המסוכנת עם הרגל קדימה. כן, אבל כאן הוא סופג את המכה מאייזן. וכל המאומה שהתפתחה בגלל ששחקני הפועל חיפה ציפו משחקני הפועל תל אביב להוציא את הכדור וזה לא קרה. הפועל חיפה מובילה כאן 1-0, ואתם מתבקשים שוב להיכנס ולבחור את שחקן המחזור דרך אתר ספורט אחת ציועי. שלמות זה כשהשחקן המחליף מפקיע גול בנגיעה הראשונה. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. מתדלקים בתחנות הדלק 10 ומשתתפים בהגלת חבילה למשחק בליגת האלופות בחפוף לתקנון. עכשיו בביטוח ישיר עד 45% הנחה בביטוח מקיף לרכב. פרנסיסקו ג'וניור בן 28. יעשה בשניות הקרובות מחוץ לקווים. בוזגלו ופליפה רודריגס עם החימום המדובר.
שלמה. פירסמן. פירסמן. שלמה, טוב לספירובסקי, שוליון שחוזר מהפגיעה הקלה, מעורב כדי להחזיר את הכדור בחזרה לפועל חיפה. הגיע אליו כמה שיותר, לא הגיע אליו מספיק, הוא לא היה מעורב מספיק במחצית הראשונה. יש כאן שריקה לעבירה. עצמו מכין את הביתה, או שמה זה יהיה ספירובסקי. פרשצקי מקפיץ, אני לא יכול לשחרר ביתה, ובסופו של דבר כדור, מי זה היה, שלמה? לא, זה היה שי אייזן. שי אייזן כדור המסגרת, אבל לא מספיק כדי להכניע את בוריץ'. כן, אבל זה כדור שערנות טובה של בוריץ', כי הוא עובר בין רגליים של הרבה שחקנים, הוא צריך לראות אותו, והוא לקח אותו בצורה בטוחה ורגועה. אז הפועל תל אביב פותחת את המחצית השנייה כמו שפתחה את הראשונה. כן, מי שצריך להיזהר זה קניוק, כי קניוק עם צהוב מהמחצית הראשונה, הוא עשה עכשיו עבירה מאוד מאוד גבולית על אלטמן, והוא צריך לחשוב טוב טוב לפני כל תיקון שהוא ילך מעכשיו. אם הפועל חיפה תחזיק ביתרון הזה ותנצח כאן, זאת תהיה פעם ראשונה שהיא מנצחת את הפועל תל אביב פעמיים ברציפות באותה עונה אחרי 19 שנים. אז הייתה הפעם האחרונה. קניוק הסתכדור בין שניים, קניוק זה נגמר בעבירה של זמיר. פעולה טובה של קניוק הפעם, הכנסת כדור לא רעה בכלל. נס זמיר היום ביום לא מי יודע מה, לא מעורב מספיק, לא עושה פעולות התקפיות, לא במשחק. ופירסמן היה איש שאיבד את הכדור הזה שיוציא את הפועל חיפה להתקפה, ואני אין לי, זה לא מולי מול העיניים שלי, אבל לדעתי הוא איבד הרבה מאוד כדורים, גם במחצית הראשונה וגם עכשיו בחצי השני הוא ממשיך. שלושה כבר במחצית השנייה. כבר במחצית השנייה שלושה, כן. ובחצי הראשון לא פחות, אם לא כפול אפילו. אז הנה נגיעה הדקה, זה הדקה 54 והוא כבר עושה את ההכנות, ויחד איתו גם פליפה רודריגס, כנראה שחילוף כפול. כן, שני השחקנים שבעיניי היו צריכים להיכנס בפתיחת המחצית השנייה, לא לחכות לדקות האלה. אבל גם עכשיו יש עוד הרבה זמן.
גם לדעת איך לסחוט את העבירות האלה, וזה מה שסילבסטר עושה. עכשיו מספר 10 ומספר 11 ייכנסו, פליפה רודריגס ומאור בוזגלו, בתקווה להטות את המשחק וכמובן גם את התוצאה בכיוון של הפועל תל אביב. זה אוספירובסקי שחטף בפנים והשחקנים של הפועל חיפה מרחיקים את הכדור החוצה. נספר לנו. ניר קלינגר הולך על הרכב ומערך קצת יותר התקפי. ניר לקס קשר אחורי יפנה את מקומו, וגם מוטי ברשצקי, אמרתם קודם כבר, מאור בוזגלו וגם פליפה רודריגז ייכנסו לשחק. לא התחממו הרבה, כי במהלך המחצית עצמה הם עשו חימום מאוד מאוד אינטנסיבי, וניר קלינגר גם עכשיו מבקש מהשחקנים שלו, תצאו יותר קדימה. זה האיש שהפועל תל אביב סומכת עליו ומקווה לראות ממנו, אם לא בשער אז לפחות באיזושהי מסירה טובה שתהפוך לבישול. בוא נעשה סדר במערך. קודם כל ברשצקי פתח את המשחק טוב, אבל נעלם לחלוטין אחרי רבע שעה 20 דקות שהוא היה מאוד מעורב במשחק. הוא לא היה מספיק. ניר לקס עשה כרגיל יותר עבודה הגנתית. בוזגלו נכנס ימינה במקום ברשצקי. אלטמן נכנס עכשיו למרכז הקישור, עזב את קו שמאל, והאיש הזה האורוגוואי שנכנס, רודריגז, יהיה השחקן על הקו השמאל. שוב קניוק על הדשא, בוא נראה מאיפה בא לו המרפק. קיבל מכה מפירסמן בדיוק לפני שתי דקות. טפוקו נתן את אותו מרפק מקרי לספירובסקי וזה עבר בשלום. גם זה צריך לעבור בשלום. בשני המקרים לא הייתה פה כוונה. זה עומדן הצופים באצטדיון הערב, כמובן שרובם כמעט מוחלט עוד הפועל תל אביב. ספירובסקי שחקן מצוין, אבל עושה הרבה פעמים שטויות, למרות שפה הוא לא עשה מי יודע מה, יותר הצגה של סירושטיין. שלמה אלטמן פירסמן רודריגס, צריך להעביר את הכדור לאלטמן. יש כאן יתרון לפועל תל אביב למרות הפגיעה באלטמן. הכדור הזה לא מגיע לבוזגלו, הוא יכול להפוך להתקפה של הפועל חיפה. אבו עבד נמצא שם כדי ללחוץ, לפחות להשרות את הניסיון של הפועל חיפה לעבור את האמצע.
מחכה לבד באמצע. עכשיו גם פדידה מצטרף אליו. שלמה טוען שלא הייתה קרן, שהוא בעצם נגח את הכדור על סילבסטר. אני צריך לראות דידו חוזר, הייתה התקפה לא רעה. יודע, זה נראה שזה לא סילבסטר בכלל, זה פדידה. אבל זה נראה שזה נגע לו בגב. אז הפועל חיפה יש קרן. זו הזדמנות נדירה, כי לפי מהלך המשחק הפועל חיפה לא תגיע הרבה קרוב לשער של הפועל תל אביב בהמשך המשחק. גם לא במקרה הזה חדידה. רודריגס מתברבר ומאבד את הכדור. חדידה, השכנה ברע של פירסמן, ופירסמן מקבל צהוב. זהו המוצהב המוביל של הפועל תל אביב, זהו כבר מספר 7 שלו העונה. כן, אבל תסתכל פה, תופסים אחד את השני. בהתחלת המהלך גם פדידה תופס אותו, אבל אחר כך הוא תופס ומקבל את הצהוב. מצבים נייחים, מצבים מסוכנים. יש לו הקבעות טובות לקניוק, יש לה פה אל חיפה כמה שחקנים שיודעים לנגוח. סירושטיין שם, טפוקו שם, גבוהים, סילבסטר. הנה בא הכדור של קניוק, מוצא ראש תל אביבי דווקא, יש כאן עבירה, אבל השופט נותן לבוזגלו את היתרון. ריגס מסמן שהוא רוצה בצד הרחוק, אבל הפועל תל אביב מתנהלת עדיין בצד ימין ומתפרצת, זה כבר לא יכול להיות. אז שלמה, אלטמן, זה פשוט לא יאומן. החלוץ של הפועל, אני לא מבין איפה הוא משחק. הוא חלוץ, הוא יורד לקישור, הוא מנסה לנהל את המשחק. זה פעם שלישית ברציפות שהוא מאבד גם את הכדור. אני חושב שגם הוא מנסה להבין איפה הוא משחק. הנה הוא שוב. כן, שוב, תראה, הוא בורח כל הזמן לצדדים ועוזב את האמצע, והוא עושה טעות. הוא שחקן שצריך להיות בתוך הרחבה, עם העוצמות שלו והגודל שלו. הוא שחקן רחבה. כבר בתוך הרחבה, שיעלה לכדור גובה, גם את זה הוא לא עושה. פועל חיפה ניצחה בסיבוב הראשון 3-0, ניצחון ראשון שלה על הפועל תל אביב, אחרי 16 משחקי ליגה רצופים שבהם היא לא הצליחה לנצח את הפועל. האם יבוא היום ניצחון שני רצוף? בינתיים בוזגלו חוטף שם מכה. לא רואה בזה סיבה מספקת כדי לעצור את המשחק. עשת הכדור של קניון לא עבדה כמו שקניוק רצה. עבד כהן, בוזגלו, אלטמן, רודריגס. פספוס גדול של סירושטיין ופספוס גדול של ספירובסקי. קודם כל כדור גדול של רודריגס בקשת, מתוזמן נכון מעל ההגנה, ואתה יודע, ספירובסקי יכל לכבוש בדיוק שם. זה אלה של סילבסטר. עכשיו סילבסטר מכניס את הכדור בין שניים וזמיר לא מגיע. עוד מהלך טוב של רז שלמה.
מבחינת שחקנים צעירים להפועל גדלים כמה שחקנים מאוד מאוד מוכשרים שמשחקים כבר. שי אייזן קשר מצוין, מאוד צעיר. רז שלמה הוא בלם עתיד מאוד צעיר. על הספסל היום יש ילד שהוא בלם שגודל ומתפתח, עוד ישמעו עליו הרבה בכדורגל שלנו. בינתיים מלול מנסה למצוא את הדרך לתוך הרחבה ושולח את הכדור. הכוונה שלי הייתה לתום אחי מורדכי שיושב היום על הספסל של הפועל תל אביב. אבל הפועל תל אביב מנסה בינתיים לעשות את זה עם מה שיש לה, כולל החילוף הכפול שעשתה לפני כמה דקות, ולבטח היא לא צריכה מגן, כנראה שאת אחי מורדכי לא נראה היום. היא צריכה מישהו שישים את הכדור ברשת. חדידה ג'וניור, פועל חיפה מתנהלת טוב אבל פירסמן נכנס, לא מצליח להוציא את הכדור מהרגליים של שחקני הפועל חיפה. מי שמצליח לעשות את זה זה אבו עבד. ספירובסקי, יש כאן עבירה וכרטיס צהוב לגולן, כמובן שמוצדק, ניסה חזקה בבוזגלו. נזמיר, אמרתי קודם, לא יום טוב שלו היום, כבר ראיתי אותו בימים הרבה הרבה יותר טובים, גם עכשיו הייתה לו שם הזדמנות והוא לא ניצל אותה. אלטמן כדור הולך אל הראש של רודריגס ומשם לשום מקום. שוב רודריגס, פירסמן גולש לשב, קיבל את הכדור חזק מדי, אבל רודריגז עם נגיעות יפות מאוד בכדור, רגל שמאל עם טאץ' מצוין, עם טכניקה יפה, לפחות בנגיעות הראשונות שלו עושה רושם של שחקן מוכשר. כן, הוא הספיק לכבוש במדי קבוצתו הקודמת אליאנס לימה מפרו 9 שערים העונה לפני שהגיע לפועל תל אביב. הסתכלתי על הקריירה שלו, הוא אורוגוואי שמעולם לא שיחק באורוגוואי. הזמן פועל לרעת הפועל תל אביב. שלמה פירסמן, שוב רז שלמה, רודריגס ספירובסקי, פועל תל אביב תקועה. אלטמן, כהן, אלטמן, זה צריך להיות נבדל, אבל בכל מקרה יציאה של השוער. אבל זה הייתה עוד הזדמנות, נדע החילוף, ספרי לנו. נס אמיר, אומרים על הספסל בהפועל חיפה, פשוט נגמר לו האוויר. אגב, גם שחקן או שניים מהפועל חיפה שמחתים את הרדה שניגשו לחיים סילבס להסב את תשומת ליבו לכך שכבר נס אמיר כבר התעייף. תומר אלטמן ששייך למכבי תל אביב, אגב, הוא זה שייכנס במקומו. הוא קשר אחורי, אבל כרגע הוא ישחק בצד שמאל. עשה את הבחורה שלו כאשר קם הספסל 3 דקות לפני סיום המשחק האחרון, בא מביתר תל אביב, ובשבת הבאה הוא יהיה בן 22, במזל טוב. אין קשר בינו לבין אלפן של הפועל.
נותן להפועל את היתרון. פירסמן אבו עבד נסה מרחוק, ועכשיו הוא יחזור לאחור ויעשה דילית על הביתה הזאת. זה הדבר האחרון שהוא היה צריך לעשות, זה לבוא את הביתה הזאת. כל כך הרבה אופציות מסירה היו לו. ריאל מדריד, ריאל סוסיאדד, להזכיר לכם, רבע גמר גביע הספרדי, יום חמישי, 8, וברצלונה בבלבאו, מיד אחר כך. ריגס אייזן שטויות הם עושים שם. בסופו של דבר אייזן מפריח את הכדור בחזרה. רמי, על העובדה שאין לנו מולנו את הסטטיסטיקה של מסירות מדויקות ועיבודי כדור, אבל היום זה שתי הקבוצות, לא קבוצה אחת, שתי הקבוצות מאוד מאוד לא מדויקות. ספירובסקי, פירסמן, צריך לעשות משהו פירסמן ורודריגס, אין עבר. מה נשאר הפועל? 18 דקות ותוספת זמן. אם מה שכפר סבא עשתה היום בסמי אופר עכשיו להפתעה גדולה, ניצחון של הפועל חיפה כאן יחשב כתוצאה בלתי צפויה. לא הפתעה גדולה כל כך, אבל תוצאה לא צפויה. האם הפועל חיפה בדרך לשני? מרוויחה קרן. עבירה, זה עבירה. בעיניי זאת עבירה. גלישה מסוכנת של פדידה לידיים של ג'רפי. כן, כך זה נראה, אבל השופט תחליט קרן. גם קורה בתוך רחבת החמש, מקום שצריך להגן על השוער. פועל חיפה רוצה לסגור עניין. הנה בא כדור הקרן! מה הוא עושה, סירושטיין? הדרך הייתה פנויה. אף אחד לא הפריע לו להגיע לכדור. אף אחד לא הפריע לו לנגוח בכדור. תשמע, אם היית מבקש ממני לבוא פנדל או לקבל את הכדור הזה, אני מעדיף את הכדור הזה. ואני לא הייתי הכי חזק בעולם בנגיחות. סירושטיין בקריירה שלו כבש כבר 3 פעמים נגד הפועל תל אביב, ואין לו הרבה שערים בקריירה. הפעם הוא מחמיץ בענק. מה תהיה התשובה של הפועל בצד השני? אתה יודע, בוזגלו על המגרש כבר כמה? יותר מרבע שעה ונגע בכדור אולי פעם, אולי פעמיים. צריך ללכת אליו, או שצריך ללכת אליו, או שבוזגלו צריך לעבור שמאלה
כי המשחק כל הזמן פה בצד שמאל, והוא בחוץ לעניינים בצד ימין, אז הוא צריך להיכנס למשחק ולעבור גם לכאן, במקום שעולה יבוא לפה ויאבד כל כדור, שבוזג לא יבוא לפה ויעשה סדר. פועל צריכה שבוזג לא ייכנס למשחק הנכון, הוא כרגע במשחק אחר. קניוק, סילבסטר, חודר לרחבה וכמעט כובש. וואו, וואו, האיש הזה עם נגיעה אחת במחצית הראשונה עושה 1-0, ועם כניסה עם כל הכוח ועם כל הרצון כמעט עושה את השני. פעולה טובה, גם זווית לא קלה. בוא נראה מה עשה סירושטם. מה, לא יותר קל מפנדל? זה יותר מפנדל. השער האחרון של סירושטן בליגה היה נגד הפועל תל אביב עם מדי ביתר בעונה שעברה. הנה, בוזגלו לא מגיע. אלטמן גם הוא לא מצליח לשמור על הכדור הזה. הפועל מאוד חשופה, היא עכשיו שולחת את כל השחקנים קדימה, קשר אחורי אחד לבד, זה שי אייזן, שני המגינים, תראה איפה הם עם הפועל חיפה עכשיו. תהיה חכמה, תדע להקוץ פעם שנייה, היא תגמור את המשחק, יש לה כל כך הרבה שטחים פנויים, היא צריכה עכשיו את המסירה האחת החכמה כדי לעשות את זה. הנה, זה המצבים שהפועל חיפה צריכה לצאת, נכון, והיא עושה איבוד כדור. הכדור מגיע לבוזגלו, בואו! אמרנו שצריך למסור לו. גם השוער נגע, ולדעתי גם הגיע עד המשקוף בעוצמה. שוב היה פה כדור גדול של רודריגס שחתך את הרחבה. אלטמן. בוזגלו. זה המצבים של הפועל חיפה, תראה מה היא עושה. ראית? במקום לצאת עכשיו למתפרצת שיהיה 2-0, הם מחזירים את הכדור להפועל. יש להפועל חיפה עוד חילוף? כן, יש לה. גילי ורמוט יכול להיות האיש שמתאים בדיוק עכשיו לדברים האלה, הוא יכול לזהות. בואו נראה עכשיו את רודריגס ואת פירסמן שמתמרבר עם הכדור. רודריגס בא טוב אבל מחליק על הדשא ומאבד את הכדור ומאבד אותו למלול, והשופט רואה כאן עבירה, ולמורת רוחם של אלפי אוהדי הפועל תל אביב ביציע הוא נותן את הכדור להפועל חיפה. הנה זה הכדור של רודריגס, עולה עוד הספיק להיות מעורך פה, הוא נגח לאחור. וואו, איזה בומבה. הצלה טובה של בוריץ'. כן. הוא עודף את זה אל המשקוף מעליו. הוא פוגע עוד שם. את מספר 14 של הפועל חיפה קם, אבל מספר 14 בהפועל תל אביב, דני גרופר, יהיה החילוף האחרון של קלינגר. פה מקדים את בוזגלו. פירסמן יצא ודני גרופר, שחקן בן 20, שחקן הנבחרת הצעירה, ייכנס במקומו. הוא
קופר עכשיו נכנס כמגן שמאלי, עד עכשיו הוא שותף בהרבה מאוד משחקים כשחקן כנף, פעם בימין, פעם בשמאל, מאוד מוכשר הילד הצעיר הזה, זריז, מהיר עם הכדור, תחבולן טוב. יכול להיות שהוא ורודריגז כאן מצד שמאל יכולים לעשות עכשיו הרבה צרות להגנה של הפועל חיפה. פירסמן שיצא, אני חושב שרוצה לשכוח את היום הזה, בעיקר את כמות איבודי הכדור שהייתה לו. רודריגס, קניוק מוציא לו את הכדור, רופר עולה, עושה את הסיבוב יפה, עולה עוד סיבוב יפה, אבל הוא חושב על פעיטה לשער וזה לא טוב, זה לא טוב. הוא היה חדור מטרה לבעוט לשער וזה מה שיצא לו מסכים. במקרה הזה הוא דווקא שמר יפה על הכדור, פעמיים הוא הסתובב והצליח להשתחרר, אבל כשהוא עושה את הפעולות כשהוא באזור מרכז הרחבה לפחות הוא מסוכן. בינתיים עבירה של השחקן הטרי על הדשא, רופר על סילבסטר, סופג צהוב מהיר מאוד. סימן על תפיסת חולצה, לא ראיתי שהוא תפס לו את החולצה. שני השחקנים שקמו מהספסל כדי לתת תקווה להפועל תל אביב, רודריגס ובוזגלו, הם השניים שעומדים בחומה. וקניוק עם הכדור, בסופו של דבר רודריגס ירחיק אותו, אבל הוא עצמו זה שגורם לכדור חוצה הפועל חיפה. איזה יום גדול לאוהדי הפועל חיפה. מכבי חיפה הפסידה, הפועל חיפה עוד מעט מנצחת. עבירה על אלטמן של ג'וניור. אלטמן פוקו, איזה איבודי כדור, איזה איבודי כדור. כל פעם שהפועל חיפה יש לה הזדמנות לעשות עקיצה שנייה ולהגיע למצב, מישהו מוסר לא מדויק. זאגלו רודריגס לא מצליח להגיע לכדור הזה. כן, זה כדור טוב של בוזגלו, הם היו שם שני חלוצים בתוך מרכז הרחבה, זה יכול להיות מצב. מי שחקן המחזור? ייכנסו, בחרו. מתדליקים בתחנות הדלק 10 ומשתתפים בהגרלת חבילה למשחק בליגת האלופות בחפוף לתקנון. טריפל מיקס לערב ספורט מושלם רק בפיצה, 1-750-60-70. מי מנצח? אלקטרה מנצח. קניוק פדידה, עושה עבודה גדולה הילד הזה, שי אייזן פשוט עושה עבודה גדולה במרכז, חילוצי כדור, יודע גם להניע את הכדור, יוצא גם הרבה פעמים קדימה לאיים על השער. מרוע מזלה של הפועל חיפה הייתה כאן עבירה. בוזגלו נותן לאלטמן, רוצה את זה בחזרה. אלטמן, ספירובסקי מסמן בידיים, תנו לי, תנו לי.
בינתיים מי שמקבל זה גרופר. לא, זהו שלמה. גרופר מחכה על קר שמאל. אלטמן. הפועל חיפה מחסלת בקלות את המהלכים האלה של הפועל תל אביב. בוזגלו מוריד לאלטמן, עלה שוב מרוויח כדור בניטור גבוה, אבו עבד, שלמה ספירובסקי, גרופר, אבו עבד, בוזגלו, אבו עבד ינסה לי למנוע כאן מתפרצת, הוא לא מצליח, הכדור הזה הולך החוצה, עוד בזבוז של הפועל חיפה. יש להפועל תל אביב מזל שהיריבה שלה זה הפועל חיפה, כי במחצית הזאת אם הייתה פה עכשיו קבוצה יותר טובה הם היו מקבלים פה רק במתפרצות שלושה שערים קלים. סער פדידה יצא ובלילתי ייכנס במקומו, בלילתי ייכנס עכשיו לאגף שמאל ואלטמן לדעתי יחזור לאמצע כי זה התפקיד הטבעי שלו, ובלילתי שהוא מגן שמאלי ישחק על אגף שמאל. ארבע דקות ללא תוספת זמן, אלטמן, רודריגס, רופר, עובר יפה ונפלם לקרן, שפו לגרופר. והיא משיגה בסך הכל את הקרן השנייה שלה בדקה ה-88. מוזג לו. ג'וניור. טוב של גרופר, אז שלמה, אבו עבד, גרופר, מלול, משחק טוב לסירושטיין בהגנה, היה צריך גם להיות עם שער אחד עם ההחמצה הזאת שהייתה לו בנגיחה בקרן, אבל סך הכל עושה עבודה טובה בהגנה. קניוק שרח את סילבסטר, אבו עבד, בוזגלו, אייזן, עכשיו ספירובסקי, אלטמן, בוזגלו בא כדי לקבל את הכדור, הוא כל הזמן בא כדי לקבל את הכדור, אבל יש
לו לפחות שחקן אחד של הפועל חיפה כצל מלווה אותו, ומלול מגלגל אל השוער שלו ופוריץ' מרחק. לא אוהב את מה שהוא רואה סיני. ארבע דקות תוספת זמן. אלול מכניס את הכדור. אלטמן שומר עליו. טפוקו. סילבסטר. אלטמן. שחקן טוב אלטמן, הוא חכם, הוא יודע לשמור על הכדור. טפוקו. עכשיו קניוק נכנס פנימה. הוא מקבל את המסירה אבל מאבד את הכדור. הפועל תל אביב עם רודריגס. איזה שטויות. פוקו. קניוק. אין אף אחד באמצע. הסכנים של הפועל חיפה כבר לא כל כך רצים קדימה. הם עושים בשכל, הם רוצים לשרוף את הדקות שנשארו, להחזיק בכדור. הם לא צריכים עכשיו בכל מחיר לחפש שער נוסף, זה כבר היה שטות, אבל רצו לקחת את הכדור לכיוון הקרן כדי לשחות אאוט ועוד אאוט ועוד דקה תעבור. הולך להיות ניצחון חוץ ראשון של הפועל חיפה על הפועל תל אביב מזה 15 שנים, ופעם ראשונה שהפועל חיפה מנצחת בבלומפילד אחרי 9 שנים. אז זה היה נגד מכבי תל אביב. שמע, לנצח אחרי 15 שנה את הפועל תל אביב בבלומפילד ביום כזה של הפועל חיפה זה הישג גדול, כי הפועל חיפה לא הייתה היום כל כך טובה, אבל גם הפועל תל אביב למעט הדקות הראשונות של הפתיחה. זה 15 שנה ברוטו, כי מתוך ה-15 שנים האלה הפועל חיפה 4 שנים לא הייתה בליגת העל, אבל גם ב-11 נטו זה הרבה. תראה את המבט על פניו של מהרן הללה. נראה מאוד שמח שהוא נכנס עכשיו. הללה נכנס במקום קניוק. חודש הבא הוא יהיה כבר בין 38. שחקן שהתחיל את הצעדים הראשונים שלו בליגה הראשונה בהפועל תל אביב. קניוק היה משחק של עליות וירידות, היו לו פעולות יפות, היו לו שטויות. גם אותו כבר ראיתי בימים יותר טובים. האחרונה והכדור של הפועל תל אביב. הוא כבר לא של הפועל תל אביב, כי זאת תהיה הוצאת חוץ עוברת. כפר סבא ניצחה היום בסמי אופר בדקה 96. האם הפועל תל אביב תצליח להשוות בדקה 94 שהולכת ונגמרת עוד מעט? השופט לא נותן להפועל תל אביב את הקרן, ובכך נראה לי שקלו כל הקיצין להפועל תל אביב אחרי 5 ניצחונות רצופים. תפסיד היום.
בוריץ' יוצא את הביתה ואדלר מסמן לסיום המשחק, והיש אתם שומעים זה של מקבץ אוהדי הפועל חיפה שנמצאים פה למטה ביציע. ראינו את קלינגר שיש לו, יהיה לו כבר מה להגיד למיקרופונים, ראינו לפי התנועה שלו, לא מרוצה מהשיפוט ומהרבה החלטות של אדלר, אבל בסופו של דבר הפועל תל אביב מפסידה לא בגלל השופט אלא בגלל שהיא הייתה היום לא מספיק טובה. היא דווקא פתחה את המשחק טוב, אבל היא נעלמה. הפועל חיפה הצליחה לגנוב פה שער במחצית הראשונה, גם היא לא שיחקה משחק טוב, היו לה כל כך הרבה מצבים בחצי השני לעשות מתפרצת אחת חכמה ונכונה כדי לגמור את המשחק, והיא לא הצליחה לעשות את זה. אבל בסופו של דבר בקרב הזה של המקום על הפלייאוף, הפועל חיפה חוזרת שמחה ומאושרת הביתה.